טוב, שלום לכולם. אני אריאל רובננקו. אני חלק מהצוות שפיתח ושלח את חללית בראשית לירח. מונה לזר עובד פה, כן. זה אני מהחדשות, כנראה לפני הנחיתה. התקופה טובה לפני הנחיתה, היינו בטוחים שאנחנו מצליחים, כולם מחייכים, לא רק אני. לא, זה הפוך. אוקיי, אז נדבר קצת על ספייס האל, ונדבר איך עבדתי עם המטלב הסימולינק בפיתוח של קוד הבקרה של ספייס האל. על קצת על ספייס האל, מי שזוכר, ספייס האל התחיל בתור תחרות של גוגל אקס פרייז. התחרות הייתה להגיע לירח, לנחות נחיתה רכה ולנוע 500 מטר. מי שהיה מצליח, לקח 30 מיליון דולר. זה הרבה? לא, זה לא מכסה את העלות של המשימה, אבל זו תחרות. ככה הם עודדו הרבה חברות לנסות. היו בתחילה 35 חברות, אנחנו היחידים בסוף שניסינו, וכמעט כמעט הצלחנו. התחרות התחילה אצלנו בארץ משלושה חבר'ה של יונתן, יריב וכפיר, הם היו אז צעירים שהם התחילו את זה בשוב איזשהו פאב, והחליטו שהם נרשמים לתחרות הזאת של גוגל. והם נרשמו, אחר כך גם בא, זה היה ב-2009, אני חושב, 2010, אחר כך גם בא מוריס, נתן להם איזשהו 100,000 דולר להתחיל, וככה התחיל ספייס האל. ספייס האל תמיד היו לו שתי זרועות. זרוע אחת זה הזרוע ההנדסית, כן? רצינו להנחית חללית על הירח. הזרוע השנייה הייתה הזרוע החינוכית. הרעיון היה לעודד ילדים להתפתח בכיוון המדעים, ללמוד מדעים. כי בארצות הברית, אחרי הנחיתה של אפולו ב-69, שמו לב שהרבה ילדים, הרבה חבר'ה צעירים, הלכו ללמוד מדעים וחושבים, זה לא ודאי, שהם פיתחו את ארצות הברית ככה בשנות ה-70 וה-80 שהצעידו אותה קדימה. רצינו לעשות אותו אפקט פה, ולדעתי הצלחנו. אז קצת על החללית. מי שלא יודע, החללית שקלה 585 קילו. כשהמשקל היבש הוא כולה 155 קילו, שזה כמוני וחצי, אוקיי? כל 400 הקילו הנוספים זה דלק, אין מה לעשות, צריך להגיע לירח, 4 מחיים של דלק. הקוטר היה 2.28 והגובה 1.53, חצי אוטו או מכונת כביסה ענקית, זה כל הסיפור. אתם רואים אותה פה על כאן בתוך מבט, היא מכוסה בשמיכות טרמיות, החלל הוא קר, טמפרטורה היא 4 קלווין בערך, מינוס 270, אנחנו צריכים לדאוג שהחום לא ייפלט החוצה, אחרת המכשירים לא יעבדו. ולכן כל הזהב הזה שאתם רואים, זה שמיכות טרמיות שמבודדות את החללית מהסביבה. אתם רואים גם את רגלי הנחיתה, שבסוף לא השתמשנו בהם? אולי כן, אבל זה לא עבד. כן, הם נפרסו בתחילת השיגור, זאת אומרת, זה לא היה בנחיתה, איך ששיגרנו, כמה שניות אחרי זה נפרסו רגליים, אתם יכולים להסתכל סרטוני וידאו ביוטיוב. עוד רואים פה את האנטנות, היו לנו אנטנות תקשורת מסביב לחללית, 360 מעלות, שנוכל לתקשר עם החללית. ככה זה נראה מבפנים. היו לנו, אמרנו הכל דלק, כל החללית היא רובה דלק, 4 מכלים די גדולים פה, באמצע, אתם רואים פה רק 2, אבל יש 2 מאחורה. חצי דלק, חצי מחמצן. למה מחמצן? אין אוויר בחלל, אני צריך לשרוף את הדלק, אז חצי זה איזשהו דלק, הידרזין כלשהו, והחצי זה חמצן נוזלי בתצורה כלשהי. לחללית היה מנוע אחד ראשי של 450 ניוטון, שהוא היה אמור לתת לנו את הבליבה בנחיתה. לנוע המנוע הראשי אנחנו לא מסוגלים. החללית שוקלת בערך בנחיתה 250 קילו בממוצע. הג'י של הירח הוא 1.6, זאת אומרת, אני חייב לפחות 400 ניוטון בשביל לעצור את החללית בנחיתה. אם אין לי 400 ניוטון, אני לא יכול לבלום. ולכן המנוע הראשי הזה, הוא היה הכרחי בנחיתה. היו 8 מנועים קטנים בקצוות, מסביב, 2 סטים של 4 מנועים, כל אחד 25 ניוטון, סך הכל 200 ניוטון. 200 ניוטון לא יכלו להחזיק את החללית בנחיתה, ולכן היינו חייבים את המנוע הראשי. דרך אגב, אפשר היה לעשות את כל המשימה רק עם המנועים הקטנים, ללא המנוע הראשי, אבל עד הנחיתה. מה עוד היה לנו כאן? למעלה, טוב, נמשיך הלאה. היו לנו סנסורים, כמובן החללית, השתמשנו ב-14
ארבעת הסנסורים שאתם רואים פה, זה מד כוכבים, זה בעצם איזושהי מצלמה שמצלמת את הכוכבים, דרך צילום הכוכבים היא לוקחת תמונה, מזהה את הכוכבים בתמונה, ולפי זה יודעת את המצב הזוויתי של החללית. זאת אומרת, אני יכול לומר בחלל בכל מיני אוריינטציות, היא נותנת לי את האוריינטציה של החללית יחסית לאיזושהי מערכת צירים אינרציאלית, כדי שאני אוכל להפעיל את המנועים לכיוון הנכון. היו שניים כאלו, היה היתירות, היו שני IMU, שזה מכשיר מדידה אינרציאלי שמודד, שיש לו בעצם שני מדידים בפנים, מד תאוצה ומד קצב. היו לו שישה מדי שמש, רצינו לדעת איפה השמש, כל הזמן היינו צריכים להבין את עצמנו לשמש, שישה מדי שמש פזורים על 360 מעלות מסביב לחללית, כדי שנוכל לזהות את השמש, וזה היה מד הגובה של החללית, זה יש פה, אתם רואים איזושהי קופסה, וארבעה ראשי לייזר, זה לייזר דופלר, הוא יורה לייזר, מקבל חזרה את הגובה ואת המהירות, תלוי באיזה גובה. כלומר, קבלת מהירות הייתה צריכה להיות בגובה 5 קילומטר, המהירות הייתה צריכה, היינו אמורים לקבל אותה בגובה של 1.6. זה לא ממש הצליח, כאילו המד גובה בסוף נתן תוצאות, אבל בגובה נמוך יותר. בואו נראה מה עוד יש פה. אוקיי, איך דיברנו עם החללית? התקשורת עם החללית זה נעשה באמצעות אנטנות, Deep Space. במקרה הזה קנינו שירות מחברה שוודית, מה שעושים פשוט קונים שירות. יש חברות שמספקות, יש להם את האנטנות האלה שפזורות בכל רחבי העולם. במקרה של החברה השוודית, הן היו פזורות בדרום אפריקה, שוודיה, הוואי, צ'ילה, אוסטרליה, ואני לא זוכר, הייתה עוד שתיים שאני לא זוכר איפה. האנטנות, כמו שאתם רואים, זה אנטנות בגודל של אצטדיון, פחות או יותר, זה יכול להיות קוטר של 30 מטר ויותר, תלוי, האנטנות של נאס"א, שאחר כך השתמשנו בהן גדולות יותר, והם נתנו לנו את התקשורת לחללית, אבל אנחנו צריכים לדעת, להגיד להם איפה אנחנו. זאת אומרת, אם אנחנו לא יודעים איפה אנחנו, הם לא ימצאו אותנו. זה די כיווני. למזלנו, הם מצאו אותנו. אז קצת על המשימה. המשימה התחילה, השיגור היה ב-22 לפברואר, בלילה, מישהו צפה בה? כן, גם אני. היה מותח, ביבי הגיע, היה שמח שם, החדר היה מלא אנשים, מלא התרגשות, אבל זה לא היה חלק הכי מרגש במשימה, כאילו השיגור זה לא עלינו. אוקיי, הוא שגר, שגר, זה ספייסיקס, מצליחים, לא מצליחים, לא תלוי בנו. הבעיה זה אחר כך. השיגור היה על טיל פלקון 9 של ספייסיקס, אלה שגם מחזירים חזרה אחורה, את המחזירים חזרה לכדור הארץ, את הבוסטרים שלו. אנחנו בדרך כלל, זה החופה העליונה, אנחנו נמצאים שמה, עם עוד שני לוויינים, מי שמכיר, אנחנו פה למעלה, החללית הזהובה הזאת. מתחתנו לוויין תקשורת ענק אינדונזי, שאמור לעלות למסלול גיאוסטציונרי, ומתחתיו, סודי, לוויין אמריקאי כלשהו, צבאי, לא יודעים מה זה. עד עכשיו אנחנו לא יודעים מה זה. השלושה לוויינים, כשאנחנו למעלה, אנחנו משוגרים, הוא מוריד אותנו ראשונים, יש איזושהי טבעת הפרדה שיש שם איזשהו פיירואים כאלה שמתפוצצים ומשחררים אותנו, ואחר כך שני החבר'ה האלה משתחררים מתישהו בזמן מאוחר יותר, ונורא מעניין, זה שיגור מאוד מעניין, שהלוויין הגדול משחרר את הלוויין הקטן אחר כך. לא הטיל המשגר. דרך אגב, זאת פעם ראשונה שקונסטלציה כזאת של חללית שנוסעת מחוץ לכדור הארץ, משוגרת בקונסטלציה של כמה חלליות ביחד. זאת אומרת, יש שיגורים, בשביל לחסוך מחיר, משגרים בכמה חלליות או לוויינים ביחד, אבל בדרך כלל זה לוויינים, אף אחד לא שיגר חללית לירח או למאדים או whatever, בקונסטלציה כזאת. למה עשו את זה פה? שוב פעם, בשביל לחסוך כסף. המשימה עלתה $100 מיליון, שיגור מלא עולה 60, זה לא יספיק אם נתנה את כל השיגור, זה נחמד, אבל זה לא מספיק, ולכן הורידו שני שליש על ידי שותפים. האמת שזה עבד טוב. מה אנחנו עושים רוב המשימה? רוב המשימה, אישיות. על הפאנל העליון של החללית יש לנו פאנלים סולאריים, אנחנו צריכים לספק חשמל לחללית, ולכן החללית כל הזמן צריכה להפנות את הפאנלים הסולאריים לשמש כדי שנקבל חשמל. איבדנו את השמש, תודה רבה, שלום, נתראה במשימה הבאה. ולכן, אחד מהדברים שאני צריך לעשות זה שיעור, החללית גם הסתובבה סביב הסיר שלה כדי לאפשר משטר טמפרטורות יותר נוח. זאת אומרת, אם השמש כל הזמן באותו מקום, אז החללית מתחממת, רצו לשמור על קירור וגם על יציבות, ולכן היא הסתובבה במעלה לשנייה. בואו נראה אם אני יכול... זה המסלולים שלנו.
אוקיי, אז אתם רואים שהדרך לירח היא בעצם, זה מסלולים אליפטיים כאלה, שהולכים וגדלים. כל פעם שאתם רואים שהמסלול גדל, זה אומר שעשינו, ביצענו תמרון. במהלך המשימה ביצענו 11 תמרונים כאלה, שבכל תמרון אנחנו בעצם מחלמים את החללית לכיוון הרצוי, ויורים את המנועים הראשיים, את המנוע הראשי או את הקטנים. מי שעקב אחרינו ראה שהיו לנו הרבה בעיות בהתחלה, בדרך כלל הבעיות הן פה בקרבת כדור הארץ, בקרבת, המקום הזה נקרא פריגיה, המקום הכי קרוב לכדור הארץ. זה הפריגיה, זה האפוגיה במונחים של חלל. אז פה חטפנו כל מיני מצב של ריבוטים של המחשב, הסתרות של מדעי הכוכבים שהיו גם לאורך כל המשימה וכדומה, כל הדברים האלה ששמעתם בחדשות, קרו במעברים, בדרך כלל במעברים האלה פה. מעברים מאוד מאוד מותחים. בסופו של דבר, אחרי כמה, העלינו את החללית שליש דרך, שני שליש דרך, ובסוף אנחנו אומרים לתפוס את הירח, ואז יש תמרון לחידה, אוקיי, זה תימוש שאנחנו עוצרים, בולמים, ואז החללית נתפסת במסלול סביב הירח. ומפה, אין את זה בשקף, הורדנו לאט לאט את המסלולים עד שהגענו לגובה מאוד נמוך של מסלול של 200 קילומטר על 15 קילומטר, שמשם התחלנו את הנחיתה, מגובה של 25 קילומטר. בסופו של דבר, הנחיתה לא צלחה, זה היה מאוד מאוד קרוב, עשינו את כל התמרונים, התגברנו על הרבה בעיות של סנבורים ושל ריבוטים ועוד כל מיני דברים שאולי לא שמעתם באמצע המשימה, אבל בשילוב של כמה גורמים טרגיים, המשימה, הנחיתה נכשלה. מי שלא עקב אחרי החדשות, פרסמנו את זה, בערך באמצע הנחיתה, בגובה 13 קילומטר. אחד מהמדי ה-IMU, שזה המדדים האינרציאליים, נכשל. זה טרגי של עצמו, אבל לא אמור להרוס את הנחיתה. בטעות שלחנו פקודה להדליק אותו מחדש, אתה שולח את הפקודה להדליק אותו מחדש, שניהם נופלים, הבאס תקשורת שלהם נופל, ואז המחשב רואה שאין לו מדידים כאלה, הוא עושה איתחול, ריבוט. כשהוא עושה ריבוט, מה שקרה, שלא היה לנו, לא היה לנו, זה, שוב פעם, זה משימת לואו קוסט, לא היה מחשב חילופי, לא היה דרך להיות תוכנה לחללית. כל תיקוני התוכנה נעשו על ידי מין פאצ'ים כאלה, שאתה תופר בתוך הקוד, אתה שולח פקודה ואתה משנה איזשהו פרמטר בתוך הקוד. כשהחללית מקבלת ריבוט, המחשב מקבל ריבוט, הפאצ'ים האלה נופלים. ואז אחרי הריבוט, זהו, המחשב לא תפקד, לא תפקד טוב, הוא עושה עוד כמה ריבוטים, יש יחידת אלקטרוניקה שאמורה להפעיל את המנועים, היא לא הצליחה, ובסוף לא הצלחנו להפעיל את המנוע הראשי אחרי הריבוט. קצת טרגי, אבל הגענו לירח, זה לפני, זה אחרי, עשינו פה איזשהו חריץ כזה, זה כנראה איזשהו רכיב שאף, ויש שם איזשהו חריץ בחול, אוקיי? דרך אגב, זה 100 מטר, אם אתה שמים לב, זה צילום של LRO, מלוויין שחג מעל הירח של נאסא, אז כן, אנחנו על הירח, אבל לא בחתיכה אחת. אבל זה עושה אותנו המדינה הרביעית ששמה משהו על הירח. שביעית שחגה מסביב לירח, הרביעית שהגיע לירח. זה המילה הנכון, נכון, הגיע לירח. אז הגענו לירח, וזה גם הישג אדיר בפני עצמו. קצת תמונות. פרסמנו, זה מגובה של כמה אלפי קילומטרים מעל כדור הארץ, עם מצלמת סלפי, יש לנו מצלמת סלפי שאמורה הייתה לצלם את את האדמה של הירח. זה תמונה של הירח מגובה 45 קילומטר, לדעתי זה 450 קילומטר, זה אחת התמונות היפות של הירח שאני ראיתי. זה בדיוק אחרי תמרון הלכידה. תמרון הלכידה התבצע בגובה 450 קילומטר, וזו התמונה שצילמנו, לדעתי אחת היפות. זה אתם מכירים? זה ג'סטה שעשו לנו בנתב"ג, שמו שם את הנחיתה של הירח. לא סופי, טוב שהם גדול לא סופי. היה הרבה עניין פה בכל הסיפור הזה, זה היה יפה מאוד. וזו התמונה האחרונה ששידרנו, זה בזכות נאסא. נאסא באיזשהו שלב תרמו לנו את ארבעת האנטנות שלהם. יש להם ארבעה אנטנות דיפ ספייס, אתם רואים, יש להם אתר שמראה את האנטנות שלהם, באיזשהו שלב אתה מסתכל באתר, אתה רואה, כל ארבע אנטנות ספייס אייל. הם די רצו שנצליח, זאת אומרת, היה חשוב להם שנצליח, אני אסביר להם אחר כך אולי גם למה.
והם עזרו לנו, בזכות האנטנות שלהם, הערוץ תקשורת היה, היה לנו יותר נפח בין ערוץ התקשורת, ויכלנו להוריד את התמונה, הזאת, שזה בגובה בערך 15 קילומטר ויורדים, ממש לפני התקלה. אוקיי, זה על החללית, בואו נדבר קצת על העבודה עם המטלאב, בין לשלב קצת דברים של החללית. אז אנחנו היינו צוות AOCS, שזה Attitude and Orbit Control System, מ-2012-2014, זה הצוות של מתנדבים. כשאני באתי היינו שלושה ועוד ראש הצוות, שזה אבי. זהו, כל אחד עבד כמה ימים פה ושם עד שתפרנו שם משהו. מה היו האתגרים שלנו? האתגרים של הצוות שלנו, של צוות הבקרה או ה-AOCS, זה שיוט לכוון את החללית לשמש תוך כדי המשימה, שיהיה לנו חשמל, לבצע את התמרונים, לראות את המנוע הראשי בהכוון הנכון, בזמן הנכון, בדיוק הנכון, כדי שנבצע את התמרונים, את שינויי המסלול בצורה נכונה, והיינו אמורים לנחות אוטונומית על הירח, אם זה לא יקרה, היינו נוחתים. כולנו מאמינים, מי שיסתכל על זה אמר, היינו נוחתים, כי הנחיתה פשוט עבדה לפי הסימולציה בהתחלה, עד שקרה את הסיפור. אז בהתחלה החללית הייתה, מי שזוכר, קטנה, חשבו שהצליחו להנחית 150 קילו, כולל הדלק על הירח, זה היה משהו כזה, זה קופסה כזאת, עם מנוע קטן וקצת, אני זוכר מכל דלק אחד או שניים, אבל מהר מאוד, באיזשהו שלב הבינו שאי אפשר לנחות עם חללית כזאת קטנה, המשקל שלה, יש פה עניין של גודל המנוע כתלות במשקל החללית, בשביל לעצור את לבנות את הנחיתה, והבינו שהמשקל של החללית יהיה גדול ממה שחשבו, והמנוע לא יוכל לעצור את הנחיתה, ולכן עברו לחללית יותר גדולה בהמשך. כשאני הגעתי, הסימולציות הייתו 6 דרגות במטלאב, עשינו בהתחלה סימולציות במטלאב, כי הייתה איזשהו לגאסי כזה שהביאו בזמנו מאלביט, סיוון שהיה באלביט הביא את הסימולציה, ועבדנו עליה. אני, כשהגעתי, עסקתי באלגוריתמים של הניווט, ופיתחתי את הניווט בסימולינק, כי זה היה לי הרבה יותר נוח. תוך כדי עשינו גם, עם כל הסימולציות האלה, עשינו אנליזות של הטכן, הגענו ל-PDR, ויצרנו פעם ראשונה קוד אוטומטי לבדוק שהוא מצליח להחזיק על המחשב של החללית. למחשב קראו ליאון 3, זה מחשב שפותח בתעשייה אווירית. הוא טס בחלל, זאת אומרת בחלל כשאתה קונה רכיבים, אתה רוצה שהרכיבים יש להם איזושהי היסטוריה בחלל, קוראים לזה לגאסי. שהם עבדו בחלל להוכיח, כי אתה מפחד שיש כל מיני חלקיקים או טמפרטורות יפגעו ברכיבים. ולכן, בדרך כלל שבוחרים רכיבים, בוחרים רכיבים עם לגאסי, אז המחשב היה ליאון 3 שעבד, מחשב ישן עם יכולות מאוד מאוד מוגבלות. הייתה בהתחלה איזו ישיבה ראשונית, תמיד יש ישיבות על הקוד האוטומטי, אף אחד לא אומר, יאללה, בוא נעשה קוד אוטומטי, אלא יושב ישיבה, כן יעבוד, לא יעבוד, לא יכול לעבוד, המחשב הזה חלש. בקיצור, לא נסגר שום בישיבה הזאת, אבל אחרי איזה חודש-חודשיים אמרו, טוב, אין לנו פה איזשהו שום דבר, בוא תייצר קוד. אז היו לי את הניווט בסימולינק, אז ייצרתי קוד. למעשה, רוב הביצועים של המחשב, רוב האלגוריתמיקה הכבדה היא בעצם בניווט, זה כמה פילטרים של הניווט, ולכן זה היה קנדידט מצוין לבדוק את היכולת של המחשב הזה, והפלא ופלא, וואלה, אתה מייצר קוד וזה רץ. טוב, מאז כנראה הבינו שהסיפור הזה של הקוד האוטומטי יכול לרוץ, והמשכנו הלאה. אוקיי, בשנים הבאות, אנחנו כבר צוות גדול יותר קצת, אנחנו כבר 5 אנשים, כבר אין מתנדבים, זה כבר עובדים ויועצים, וראינו כבר שיגור, השיגור נקנה ב-2015, אני כבר לא זוכר כמה פעמים הוא נדחה, אבל אני חושב שהוא התחיל בסוף 2017, רק 18 וכדומה, אבל ידענו שיש משימה, 2015 כבר ידענו שהולכים משימה ואנחנו עובדים במלוא הכוח. גם החללית גדלה, זאת אומרת, הבינו שהחללית הקטנה של 150 קילו לא תוכל לנחות על הירח, ולכן אמרו לקונפיגורציה גדולה יותר, חללית של 550 קילו, שזה בעצם מה ששיגרנו פחות או יותר, פה זה רק יותר שיווקי, שלחו את זה, תעשו דברים שיווקיים פה. בשלב הזה כבר אנחנו
מגדילים את הסימולציה, אנחנו עושים סימולציה מלאה בסימולינק, 6 דרגות חופש של הדינמיקה של החללית, את כל הקוד שלנו אנחנו עושים בסימולינק, מייצרים קוד אוטומטי, הגענו למסקנה ש-50 הרץ, כל הקוד הזה יכול להיכנס ב-50 הרץ בסינגל טאסק, אוקיי, שזה נוח מאוד, ואנחנו רצים כל הזמן בסימולציות, ואם צריך, אנחנו מספקים קוד לתוכנה המוטסת. עוד דבר מאוד חשוב, יצירת דוחות אוטומטיים. רוני תמיד שואל בהרצאות שלו, מי אוהב לעשות דוחות? בטוח שאני לא. באמת, זה תיק נורא, נורא, נורא רציני, הדוחות. והרעיון הוא שיש לכם מודל אחד שמתוכו אתם מוצאים גם את הקוד וגם הדוחות, זה עסק מנצח. זאת אומרת, אני מתנהל רק עם המודל הזה. אפילו את הדוחות של הטלמטריה, מניתי פה איזשהו בלוק שאני לא משתמש בו, אבל ממנו אני גוזר את כל הדוחות. זה יוצר סבבים מאוד מהירים. אתה מתמקדים בעיקר, מתארחים בפיתוח של אלגוריתמים ולא בכל מיני דברים שמסביב. ופה זה היה קריטי, זו משימה עם לוחות זמנים מאוד קצרים ועם כוח אדם מאוד מצומצם. ללא זה, לדעתי, לא היינו מגיעים לאיפה שהגענו. עכשיו, זה לא הולך חלק כל הזמן, המחשב הזה הוא באמת מחשב חלש. אין מבחינת הביצועים שלו, ואין מבחינת גודל הקוד שהוא יכול להכיל. אז עשינו איזה פעמיים אופטימיזציה על האלגוריתמים, כדי שהוא ייכנס גם לביצועים וגם לגודל הקוד, ודי הצלחנו, זה בדרך כלל אופטימיזציה, רוב האופטימיזציות האלה נעשות בצד של האלגוריתמים, אתה משנה כמה דברים באלגוריתם, וראינו שזה יעבד די טוב, הגענו למה שרצינו, אני חושב שהארקוד, העצנו אותו איזה פי 2-3, ובגודל הורדנו איזה 30%, משהו כזה, וזה היה מספיק. קצת על הוולידציה מערכתית, אנחנו לא היינו לבד בפיתוח הזה, יש סימולטור מערכתי, מערכת רצו סימולטור משלהם. אנחנו מחלקת בקרה, אנחנו מתכננים את הדינמיקה של החללית, את הבקרה, את הניווט, אבל יש מערכת חשמל, יש תקשורת, יש עוד מערכות. מערכת רוצים סימולטור מערכתי, הם בונים לעצמם סימולטור מערכתי. אוקיי? בסימולטור הזה יש להם את המודלים של כל מה שהם צריכים, ואנחנו עושים את האינטגרציה בין הקוד של הבקרה לקוד של זה נקרא Flight Software, זה קוד של, בוא נגיד ככה, לוגיקה עליונה, טיפול בסנסורים וכדומה, אוקיי? זאת אומרת, הקוד שלנו הוא בערך 70% של הבקרה או 70%, הקוד הנוסף הוא 30%, והאינטגרציה נעשית בתוך הסימולטור המערכתי הזה. גם יש להם אנימציה, אתם רואים פה, יש להם פה איזשהו אנימטור מאוד יפה, אפשר היה ממש להשתמש בו, במשימה עצמה השתמש בו מאוד יפה. הסימולטור הזה הולך לאורך כל המשימה, זה לא רק בפיתוח, הוא הולך גם לתוך חדר הבקרה. זאת אומרת, התכנון הוא כזה, לפני שעושים איזשהו, שולחים איזושהי פקודה לחללית, בודקים אותה בסימולטור, שולחים לסימולטור ורואים מה קורה. ככה עובדים בחלל, כי אין לך דרך לתקן פה. כל טעות, בום. היה לנו גם סימולטור היברידי, שהיה לנו כמובן את המחשב חומרה, ועוד כל מיני סנסורים וחומרות שהיינו צריכים בשביל שיכולנו לחבר למחשב הזה. לא יכולנו לחבר הכל, מה שיכולנו חיברנו, וככה בדקנו כל מיני דברים שקשורים לחומרה, תזמונים, קישורים לסנסורים וכדומה. קצת על הניסויים שעשינו, זה יהיה לכם מעניין. זטה וקום, לפני ששולחים חללית, בודקים אם היא יכולה לעמוד בתנאים של החלל, אז מכניסים אותה תא ואקום בחלל, סליחה, במבט, שמכניסים אותו למשטר של ואקום וטמפרטורות כמו שיהיה בחלל, זה נקרא תרמל ואקום, ועושים עליו מיליון ואחד מדידות לראות שהחללית והסנסורים וכל מה שאיתה שורדים את החלל. זה, אני אצליח. ירתי אותם, אה? זה ניסוי רעידות שעושים בדרך כלל לפני השיגור. השיגור זה, יש משטר רעידות מאוד מאוד נוקשה, הטיל עצמו רועד בצורה מאוד מאוד קשה, ורוצים לראות שהחללית תשרוד את השיגור.
הבא זה סנסור, סליחה, זה הנחיתה עצמה. רצינו לבדוק את הרגליים. תראו. הרגליים, היה להם איזשהם לפעמים חלת דבש, שאתה צריכה לספוג את הנפילה. למרות שהם זרקו את זה על חול, בסופו של דבר, המקום שהאמינו מורים יכולים לנחות בו, לדעתי לא היה שם חול. זה בסוף היה איזשהו, נחתנו בים השלווה, שזה היה בזלת, עם שכפת קול מאוד דקה. אבל ככה בלכנו לפחות שהרגליים יקרסו ויבלמו את הנפילה, כי בסופו של דבר המנוע הזה הוא מנוע ללא מצערת, אי אפשר לכוון גז כמה שאתה רוצה, או דולק או מחובה, ותכננו ככה שבגובה 5 מטרים הוא פשוט ייפול. החליט ייפול והרגליים יספגו את עצמת הנפילה. טוב, אני חושב שלא ספגו במקרה שלנו. זה ניסוי של מד הגובה, העלינו אותו על מנוף בשביל לראות איך הוא עובד, אם הוא עובד טוב, וזה... עשינו ניסוי טיסה, מד הגובה היה אמור למדוד בגובה 5 קילומטר, ואתם רואים פה, נענו אותו על מטוס, נענו, זה המסלול שלו, אתם רואים, זה דרך, ביצענו את זה דרך המאפינג טולבוקס, דרך אגב, את הסיפור הזה, מאוד נוח לעבוד עם הכלי הזה למיפוי, כשיש לך את המיפוי, אתה פשוט זורק את זה על המפה, שמפה אינטרנטית כזאת, והוא ממפה לך את זה, זה היה נורא חשוב, כי רצינו לדעת על איזה תכסית אנחנו יורים את המד לייזר. בירח, נגיד, אין עצים, אין ים וכדומה, אתה רוצה לראות, אתה נמצא באיזה תכסית אתה יורה בכל אחד מהגבעים האלה. בוא נמשיך. אז המחלקות האחרות, איך הייתה אינטראקציה עם המחלקות האחרות בפרויקט? אנחנו במחלקת בקרה, עובדים בסימולינק, מסביבנו, הנדסת מערכת, תוכנה מוטסת, וסימולטור והיברידי, זה הקבוצות העיקריות שמולם עבדנו. אז מהנדסת מערכת מספקת את הלוגיקה העליונה. היא מספקת גם לתוכנה המוטסת וגם לנו. נותן איזשהו מסמך ציורי כזה עם תיאור של, עם תיאור טקסטואלי. כשאני, אצלנו, שמתי פה איזשהו דיאגרמת סטייט פלואו, ממיר את זה בעצמי, באופן נתן לי דיאגרמת סטייט פלואו, כדי שאני אוכל לשלב את זה בתוך הקוד שלי, לראות מה הם עשו שם, שנוכל לעשות את האינטגרציה בתוך הבקרה. אני מעביר להנדסת מערכת בעצם דוחות, אבל גם אני מעביר את המודל הסימולינק שלי, הוא צריך לדעת מה אני עושה, אנחנו מדברים, אבל הוא רוצה לראות מין איזשהו דוח מה אני עושה. איך אני מעביר לו את זה? לסימולינק יש משהו שנקרא WebView, הוא נותן לך את כל המודל סימולינק בתור אפליקציה וויבית. אז הסכמנו איתם שאני נותן לו את זה, שאני כותב שם הרבה הערות. זאת אומרת, אם אני שם את ההערות הנכונות בסטייט משין שלי, אז הוא רואה, וככה עבדנו מולם. בלי שאני אתחיל לייצר דוחות ידניים מכל הסיפור הזה. פשוט, לוקח את הסימולינק, מייצר ממנו וויב ונותן לו, וככה אנחנו עובדים. זה האינטראקציה בינינו. הוא מבין לגמרי מה אני עושה. מאוד מאוד נוח. חסך לנו המון עבודה של דוחות כאלה ואחרים. חוץ מזה אני מייצר קוד C אוטומטי שאמרתי, אני מייצר גם דוחות אוטומטיים של כל מיני ICD, פרמטרים וכל מה שצריך מסביב, ונותן איזשהו מקבץ שלם של דוחות, שאני נותן אותם גם לחבר'ה של התוכנה המוטסת, וגם לחבר'ה של הסימולטור. בתוכנה המוטסת, הוא לוקח את הקוד שלי, רגע, הוא לוקח את הדיאגרמות של הנדסת מערכת, הוא מייצר מהם, הוא מקודד את הקוד בעצמו, ומשלב אותם לקוד אחד, אוקיי? ומקמפל אותם על המחשב. הוא עושה איזושהי בדיקות ראשוניות, מה שהוא יכול, כאילו, הוא לא יכול לעשות בדיקות פונקציונליות, הוא יכול לראות שהכל מתחבר ביחד ועובד, אבל זה הכל. ובסופו של דבר, הוא מעביר קוד מקומפל לסימולטור, אוקיי? חוץ מזה, אנחנו מקבלים גם קובץ פרמטרים, מהנדסת מערכת, גם לי וגם לסימולטור, ובסימולטור אנחנו עושים את האינטגרציה של שני הקודים האלה, של שני האלגוריתמים האלה, והתוצאה היא בעצם איזשהו קובץ אקסל של תוצאות, שבקובץ אקסל הזה יש גם את התוצאות של ההריצה, אבל גם את האינפוטים לתוך הקוד שלי. זאת אומרת, אם יש איזושהי בעיה, ויש, אני לוקח את האינפוטים האלה ומזריק אותם לתוך המודל שלי. אוקיי? וככה אני מדבג את הסימולציות בסימולטור, וזה כלי עבודה חשוב מאוד. יש גם מקטע קרקעי, אומר אוקיי, פשוט, נותן להם איזה קובץ פרמטרים, טלמטריה, אז זה לא כל כך פשוט, צריך לתת להם קובץ טלמטריה,
זמן? 5 דקות? אוקיי. צריך לתת להם קובץ טלמטריה, צריך לתת להם קובץ פרמטרים שאנחנו מעלים. יש להם סטנדרטים מסוימים במבט, אתה צריך לסדר את זה בצורה נכונה, אבל בסוף, שוב פעם, אני נותן להם כאלה קבצים אוטומטיים מתוך המודל. המודל שלי מכיל את הכל, ואני נותן להם את כל מה שאני צריך פה. הנאה, טוב, יש לי 5 דקות, אז אני אדלג. יש הנאה, יש מסלולים, שזה מעניין, מסלולים, תכנון המסלול, הם נותנים לי קובץ טקסט, שהוא בעצם תכנון המסלול, ואני מריץ אותו בסימולציה שלי, ורואה שהכל בסדר. זה אותו קובץ טקסט שאנחנו משתמשים במשימה. אוקיי, בואו נמשיך, אני צריך לדלג פה קצת. אוקיי, הוולידציה והאינטגרציה, אנחנו מדברים על השנתיים האחרונות בערך, במטלב אנחנו מתעסקים בסימולציית מונטה קרלו, אנשים קונים שרת 12 ליבות ומריצים את המונטה קרלו על השרת הזה. אנחנו עושים בדיקות coverage, code coverage, זאת אומרת לראות את כל הלוגיקה שלנו, if else, שהלוגיקה שלנו עובדת, לעשות בדיקות שיכנסו את כל הלוגיקה. אנחנו עובדים עם polyspace, שזה כלי שבודק runtime errors בקוד. אולי יש פה הרצאה על זה? לא? אנחנו עושים שם איזשהו משהו במודל שיתאים לקוד דיו, לתקן דיו 178 בזעיר אנפין. תקן דיו 178 זה תקן צירת קוד אווירונאוטי. אנחנו לא חייבים את זה, אבל עושים את זה כדי שיהיה לנו איזשהו תקן. טוב, זה הכלים. חוץ מזה אנחנו עושים הרבה בדיקות בסימולטור, אינטגרציה עם הקוד של התוכנה המוטסת. אנחנו עושים בדיקות בהיברידי, תזמונים, ריבוטים של המחשב, אנחנו חייבים לעשות את זה בהיברידי. זאת אומרת, הריבוטים שהיו במשימה, אם לא היינו עובדים בהיברידי, לא היינו מוצאים את כל התקלות, והיו תקלות, זה נורא קשה לבדוק את הדברים האלו. יש בדיקות בשילובים, שילובים זה חללית כבר בחדר האינטגרציה, ואפשר להתחיל להפעיל אותה בכל מיני מודים שונים, זאת אומרת, הסנסורים, את הלוגיקה שלה. גם פה אנחנו עושים הרבה בדיקות, וגם תרגולים בחדר הבקרה, אנחנו בודקים נהלים, אנחנו בודקים לוגיקה, אנחנו מתאמנים לקראת המשימה. האימונים האלה מאוד חשובים, בלי זה קשה, כשאתה מגיע למשימה קשה להבין מה קורה. כל זה השלב של הוולידציה והאינטגרציה שלנו, זה החדר בקרה שלנו, חדר בקרה במבט, בערך יש פה 30 אנשים, יש עוד 2 חדרים ליד שאנחנו יושבים או פה, או בשני החדרים האלה, לאורך כל המשימה. גם במשימה וגם בתרגולים, אנחנו מתרגלים אותו דבר. גם במהלך המשימה, זה אני פה בידידי אביב, באחד החדרים פה, אנחנו, המטלב הוא בחדר הבקרה, הוא כל הזמן איתנו, המטלב והסימולים, אנחנו עושים סימולציות כל הזמן תוך כדי המשימה. ואם יש איזה שהן בעיות, אנחנו מתרים. אנחנו עושים ולידציה, אנחנו מוסיפים גם לסימולציה שלנו תקשורת, אנחנו מוסיפים דברים נוספים בשביל לעשות ולידציה למחלקות האחרות, למסלולים ולסימולטור, ומצאנו אצלם שגיאות. זאת אומרת, דרך זה שעשינו את המטלב אצלנו והרצנו סימולציות של דברים שאמורה, לכאורה אמורים להיות שלהם, מצאנו שגיאות ועשינו ולידציה בעצם תת-צירית. אוקיי? 3 מחלקות, כל אחד עושה בצורה אחרת וקיבלנו ולידציה טובה יותר. הרצנו תוך כדי המשימה, כל פעם שאנחנו עושים תמרון, אנחנו גם מריצים סימולציות בסימולטור וגם מריצים בהיברידי, לראות תופעות קיצוניות, כמו ריבוטים של המחשב וכדומה. אנחנו מספקים פה דוחות, כל הזמן אנחנו מספקים דוחות למערכת, תוך כדי המשימה, אנחנו מספקים דוחות לכל הגורמים עם התוצאות של מערכת הבקרה, שוב פעם, הכל נעשה בצורה אוטומטית. אנליזות אם צריך, אחמד לה בשביל חדר בקרה, פה אתם רואים גרף, מן הסתם שמעתם שהיו בעיות של סנבורים במדעי הכוכבים. אז פה ציירנו תוך כדי המשימה את הזוויות המקומות שבהם מדעי הכוכבים עבד, שזה היה כחול, ובהם שהוא לא עבד, ולפי זה הבנו איך אנחנו צריכים להתנהל, לשנות את הזוויות של התמרונים קצת, כדי, של החללית בתמרונים, כדי להימנע מסנבורים של מדעי הכוכבים. אז זהו, סיכום. עבדנו עם מטלב מההתחלה ועד לעבודה בחדר הבקרה. זאת אומרת, קמתי בבוקר, בא לעבודה, מטלב, עד הסוף. זאת אומרת, זה כלי עבודה הראשי.
לדעתי בלי זה אי אפשר היה לעמוד בלוחות הזמנים של הפיתוח פה. אנחנו מדברים עם מודל אחד, שממנו אני מייצר גם קוד וגם דוקומנטציה אוטומטית, זה נורא מהיר, ואז הסבבי פיתוח הם קצרים. אתה רואה, פיתחנו בשתי, בעצם ההבחנית הזאת, הקוד שלה פותח בשתי שיטות. אחד זה השיטה של מטלאב וסימולינק וקוד אוטומטי, והשני, מערכת עבדו מול תוכנה בצורה מסורתית. זאת אומרת, הם נתנו להם טקסט ודיאגרמות, הם קודדו ואחר כך נבדק. רואים את ההבדלים המהותיים בשיטת העבודה הזאת, שהשיטת העבודה הזאת היא הרבה יותר מהירה. כשהיינו צריכים לעשות איתם אינטגרציה, אתה רואה שאנחנו עושים, אתם רואים שאנחנו עושים את הסבבים הרבה יותר מהר, אנחנו כל הזמן מחכים להם, זאת אומרת. האלגוריתמים עבדו מצוין, זאת אומרת, עם כל השיטה הזאת, האלגוריתמים שפיתחנו וקודדנו במשימה עבדו פיקס. הם עבדו כמו שהם היו אמורים לעבוד. היו באגים במשימה, אין משימה ללא באגים, אבל הם היו באגים שהם פונקציונליים, זאת אומרת שלא תפסנו אותם בסימולציות ובכל הבדיקות ולידציה האלה, ולמזלנו, הם לא היו קריטיים. זאת אומרת, הצלחנו להתגבר על הבאגים שהיו באלגוריתמים. ואפקט בראשית, בסופו של דבר, יש פה שני אפקטים. א', האפקט המקצועי, השני זה האפקט החינוכי. באפקט המקצועי הוכחנו שב-100 מיליון דולר, בצוות מצומצם של אנשים, תוך 4-5 שנות פיתוח, אפשר להגיע לירח וכמעט לנחות עליו. כמעט. ובמישור החינוכי, אז זה הרבה ילדים התלהבו, אתם רואים, הייתה התלהבות עצומה. בדרך כלל שהדור הצעיר מהמשימה הזאת, זה שכן שלנו שהתחפש בפורים לבראשית, זה לא בדיוק בראשית, אבל תמונה הכללית. הוא כתב לנו כל מיני שירים, ותשאלו, החבר'ה פה, הילדים נגנבו, יש ילדים שאפילו שלחו לנו כסף לבראשית 2, רק תעשו. זה אני פה בחדר בקרה עם הבן שלי, אחרי הנחיתה הלא מוצלחת, היה לנו איזה שעה, והבן שלי כל כך רצה להיכנס פנימה, נתתי לו, אפשר היה להיכנס, המשפחות היו בפנים, אז נתתי לו להיכנס פנימה והראיתי לו את המסכים. אתה רואה את ההתלהבות והשאלות של הדור הצעיר, זה לדעתי פה הייתה הצלחה אדירה. אז זהו.